1300, 2616, 5200, 9652, 13567, 7890, 2215, 3250, 500, 8606, 10117, 25850, 3557, 657, 10895, 8995, 1498, 9776, 1461, 4255, 6120. כל המספרים האלה הם כסף שאנשים קיבלו החזר מהמדינה, רק בגלל שעשו החזר מס. אני רוצה להעניק לך 10 קריטריונים במתנה לבדיקת זכאותך להחזר מס. כל מה שעליך לעשות כדי לקבל ממני במתנה את 10 הקריטריונים לבדיקת זכאותך להחזר מס הוא למלא את שמך ואת תיבת המייל בטופס שלפניך.